איפה נולדת? סוריה. איפה? איפה חמישי. בסוריה? קמישתי. באיזה שנה? אני זוכרת. שנה? אוקיי. מתי באנו? לא. מתי נולדת? מאיפה אני יודעת? את רוצה לספר אני לא לנו... רציתי תאריך, אני לא יודעת. אוקיי. את רוצה לספר לנו... אני יודעת, באנו לפה כן. 23. לפני שנה התחתנו. כן. אז איך ברחת מסוריה? בעיות, מה? צרות. היה לנו שכנים ערבים מלא. יום ולילה היינו ביחד. אז היו אוהבים אותנו, אבל אחרי ישראל, היו אומרים, אתם רוצים לברוח לישראל, טוענים אותנו. אז כמה זמן אח שלי הגדול, אמר, אח שלי גדול, הוא בא לפנינו 25 שנה. אח שלי יותר קטן, נשוי, היה לו 4 ילדים. אמר לנו, אנחנו בורחים, ישראל, בורחים. אין, פספורט לא נתנו לנו. אז הכנו עצמנו, אנחנו רוצים לבוא. אז גורג'י של טורקיה, 4 מערבים, מחבלים. אז לפני נבוא שבוע. אמרו, תכינו כל הדברים שלכם, לחיים חדש, בגדים, מטפחות, מה שזרקנו, כריות, מזרונים, הכל. היו סורגים ביד. יעברו לגורג'י בשביל שם ייתנו לנו, טורקיה. אני, אחותי, אחיות, 3 היה לי. אחותי נשואה, גם היא, הביאה כל הדברים, שבוע שלם. כל יום 5-6 שקיות גדולים, בגדים לוקחים, אנחנו לא יודעים מה קורה, אמרו לה גורג'י, טורקיה. אז בינתיים, ערב אנחנו נתפסנו, כל המשפחה, 4 משפחות היו. אז בא עלינו מכתר שלנו, מכתר יהודי, אמר תשבו בשקט, עכשיו יבואו, השיקול בבחץ, הם יבואו עכשיו עליכם. אז היה שעה 6:30, באו, לקחו אח שלי, בן דוד שלי, ונשאר לו, אנחנו לא לקחו אותנו. אמא שלי, אבא שלי התחתן 2, אשתו של דוד שלי, דוד שלי שנייה, משתחררות. מלבישים לעצמם, לקחו אותם בסוהר. 4 חודשים בדוד שלי שחררו אותו. אח שלי הגדול, אמרו אתה ראש ממשלה של כולם, תיקח כל המשפחה, אתה ניקח אותך למג'ה, לשם, נתנה אותך. ואיזה מכות, עצמנו, בוכים, שנה נשאר, חמישי, בסתוך השנה. אז באו פתקרות שלו, לקחו אותו למג'ה, יתלו אותו. היה בחד של אחותי, הוא תפס עורך דין, הוא גר בשם.
אבל עורך דין יהודי היה, לא רפוא, עורך דין, יוסף רומנו, יהודי. יוסף רומנו מגדמית זה שוחד, מחשמו אוכלים רק שוחד, מלא כסף, שחררו אותו, לא לקחו אותו. שנה, חודשיים, בערך בעל הבית. אז בעל הבית אחרי שנתיים. לא יכולנו לישון, כל הזמן היה ואנחנו בורחים, לא ישנים. אחרי שנתיים, גרג'י, 200, דברו מישהי, 4, 3, הוא מדבר אמא שלי, אח שלי גדול, היה לנו פרה, 4 פרה, עשים, רהיטים, שטחים הרבה, קצב. היה לנו שטח פה עד הסוף, כביש, רחב, מים שטורקיה בא עלינו. טורקיה, לא היה כמונו, שטח לא היה. אנחנו ראשונים בסוריה, אבא שלי אמר, את לא תצאי דבר מן הבית, ככה, אח שלי לאמא שלי. הוא ראה איך אני יחד, סגרנו דלת, הכל מלא, שטחות של מזרונים, דוושק אשכו, כריות, מלא. סגרנו, יצאנו. חוצה, שמלה, פשוט, ונעליים גומי. היה לי נעליים תקיד מלא, חדש. לא יכולנו לצא ככה. יצאנו, הצעה עמדה לנו בכביש. עלינו כולם, 4 משפחות. 10 דקות, הגענו גבול טורקיה. אז גבול טורקיה, חיילים יש, טורקי. 3-4, חזרו לנו, יורידו הברזל. הרגל שלי מפה עד פה, אדם, עד הגעת איסטנבול. ואין תרופות. אני אחותי בלי נעליים, הגענו איסטנבול. אז ישבנו לילה אחד בצאבין, טורקיה, אצל גרג'י. שעה 4. באו תקתקו בדלת. מישהו, מה שעברו אותנו, הביאו טנדר ומונית אחד. עלינו מן 4 בבוקר, 5 היה, 5. הגענו אנטב. ירדנו באנטב, ישבנו דשא. אנחנו אמרנו, גמרנו, אבל הפחד, חרומים, לא כלום. אז איסטנבול, אז שמוש בא, הביא אגד גדול. מי בא? שמוש. הוא היה מבריח של הסוכנות. שמוש. כן. הביא אגד גדול, חדש אבל. עלינו כולם באגד. 3 ימים, יום ולילה, לא ישנו בדרך, עד הגענו איסטנבול. אמרו, יש שקוראים נקטה, שמירה בדרך. הם יתפסו אתכם, גורג'י אמר, תגידו, אנחנו נלך להביא כלה. בסדר, תפסו אותנו, אמרנו כלה, נחלה באוטו, לא צריך. שמוש סטלין משהו, מחשמו, רק שוחד. הגענו איסטנבול, שמוש איתנו, הושתו. חלה איתנו, בואי. חלה איתנו, קומה 3, בית מלון. הביאנו אוכל, אנחנו.
זה כבר בארץ? לא, איסטנבול. באיסטנבול. אחרי יום ראשון. לא. יום שישי הגענו. חמישי, עד יום שישי הבא. אמר תכינו עצמכם יום חמישי בערב. אנחנו הולך באווירון, נגיע ישראל. וואו. אנחנו ב4 מוניות, 4 מוניות, קנינו, אבל לא לדבר בחוץ. הכנסנו, איזה פחד, אבל איזה פחד. הכנסנו במוניות. הגענו לוד. קנינו באווירון. הקול שלי עד שמיים, ואני תופסת את אמא שלי. שעתיים. ירדנו משהו בית מלון, אני לא יודעת. שכבנו, נתנו לנו סדינים עדין, היו רעד מקור. שכבנו עד הבוקר. בבוקר אח שלי גדול בה. אחרי 25 שנה. לא האמין. לא האמין. וואו. כל המשפחה באו. חבקו אותנו. איזה שנה זה היה שהגעתם? 1964. ושטוב יחד. אחר כך, אח שלי גדול, אבא שלי התחתן 2. אח שלי גדול, לקח אמא שלו 3 אחיות, ואני, אח שלי, אחותי. לקחנו סבתא. אמא שלי הייתה חי. חלקו אותנו, כל אחד למשפחה. אנחנו באנו ללוד, נתנה לנו דירות, אבל נתנה לנו מיטות, איזה מיטות? חנודה, בר מינן, ומזרונים קרש, כריות קרש, ושמיכות שחור של הסוכנות. לא היה לנו טוב, לא היה לנו טוב, סבלנו. לא היה אוכל, לא היה. אמרתי, אנחנו לא עבדנו בסוריה, בבית עבדנו, לא עבדנו בסוריה. אמרו שאכן, בואי, אני אקח אותך לעבודה. אמרתי, אני מפחדת, אמרה, אל תפחדי, אני איתך. לקח אותי, עטה, חיפה. גדולה. הייתי הולכת מצחה 6. ולא הייתי יודעת, לא למדנו עברית. כרטיס לא הייתי עושה כרטיס, הייתי יושבת. אנשים מלא היו עושים כרטיסים, אני לא ידעתי, אז היא נכנסה. מן בוקר עד 4, מצחה 6. הייתי, תנים לי ארגזים, דגים. אני מנקה, הייתי בעל בית, אוריח שלהם. הייתי מנקה גרושים. עבדתי 3 חודשים. אמרתי, וואלה קשה לי. אז מנהל אמרו, איפה הכסף שלך? אמרתי, אני לא יודעת. הלכו למנהל, איפה הכרטיס שלה? אמרתי, לא ידעתי לעשות כרטיס. השחת שלה הלך לדבר איתו, חדיה חדשה. כרטיס שלי נשאר בקופה. לקח לי כל הכסף, כמה חודשים. אחותי נשואה. אמרה לי, בואי איתי תעבדי. אמרתי, איפה רחוב? הדר, חיפה, הדר. קומה 2. היא הייתה עובדת, רוצה אחד, רוצה שולחן אחד מלא, נעליים, מנקים, נחצה מספרי, נצא בארגזים. למה למדתי קצת ערבי בסוריה, אז הייתי יודעת מספרים טוב. הייתי עולה ארגזים מלא נעליים, מנחה, חצי צבע טוב, מספרים טוב בקופסה, היה בא בחנות, לוקח ארגזים מלא מוכר. עבדתי 8 חודשים. לקח הוא בא עליי, התחתנו.
איזה יופי. קשה לך. יש משהו שאת רוצה להגיד לאנשים שיראו את זה? מה? מה את רוצה להגיד? קשה. היו בצום רבים, חודש. אז יש לי משהו, כמה פגז, עושים סימנים חולים, נכון? צריך 4. אז הם רצו, אנחנו יצאנו. הם היו בחוץ, הם תופסים אותנו. כן. ניצלתם את זה, שהם היו ברמדאן וישבו ואכלו, ואז אתם יכולתם לברוח. ברחנו לא ביחד. 3 ביחד, 2 ביחד, 4 ביחד. לא יצאנו, לא. כמה זמן זה לקח מאז שיצאתם מסוריה ועד שהגעתם לארץ? בדרך כמה זמן הייתם? עברנו כביש? שעברתם כביש? לא הרבה. טורקיה, אנחנו היינו קרבים. נכון. חמי שלי, טורקיה. כן, זה קרוב. זה קרוב. אז יש משהו שאת רוצה להגיד לאנשים שיראו את הסרטון הזה? אבל לא. על העלייה, על הקליטה שלך בארץ. קשה. הגענו, התחתנתי מלחמה 6 ימים. ובאו בני הנייבי. תקעו לי בדלת. אמרתי, מי זאת? אנחנו סוכנות. מה אתם רוצים? אמרו, אנחנו רוצים כסף, שיהיה לאווירון. אמרתי, איפה אני אביא לכם? אין לי. ראינו כאן, הוא גם היה עולה חדש, אני עולה חדש. היה לנו חדר של ערבים. לא היה לי פריג'י, לא היה לי מיטה, לא היה לי כלום. טוב, הלכו. אחרי חודש אח שלי התחתן גדול. אבל באו עליך על כסף, אמרתי לך. נתתי לך, מה היה לי? איפה אני אביא לה? אבל פה סבלנו מאוד. אף אחד לא הסתכל עלינו. עכשיו ברעים, דירות, רהיטים, כסף, הכל. אנחנו אף אחד, על הרצפה ישנו. מזרונים שלהם דרקנו, קרשים. הצמיחות שלהם נהיה פספס, קטנים, מלא. מיטות דרקנו, ברזל חנודה. לא היה לו טוב, לא היה בגדים. היה קשה בארץ. מאוד. כן. קשה להגיד. למה ברחתם? אם היה טוב שם. בגלל ישראל. כן. בגלל ישראל. כולם היו בורחים. ישראל, אמרנו, היינו שם שטחים מלא, כסף מלא. היה לך טוב שמה? כן. אבל בגלל הערבים לא היה לנו בך. לא היה לנו בך. הערבים לא אהבו אתכם שם. כן. אבל לא עבדנו בבית. היו מוכרים חלבי, פרה, ביצים, עופות, כמו כבוש. כן. כמו כבוש. פה באנו היה לנו קשה. את בסוריה, את למדת בבית ספר? שלחו לי, צבא. בית ספר, לא הלכתי, באו עליי. בית ספר. כיתה 3, עליתי 4, עזבתי. אבא שלי נהרג. אמא שלי אמרה, תצאי, לעבוד. אני לבד. אח שלי היה קטן. היה קשה, גם שם עבדתי קשה.